לי קוראים סנה, אבן ברי סנה, אני עורכת דין ועובדת בעמותת איתך מעכי. עמותת איתך מעכי לזה למעשה ארגון משפטי, שנותן ייעוץ משפטי לנשים, ארגון דו-לאומי לנשים ערביות ונשים יהודיות, במגוון תחומים, עבודה, אישות, רווחה, ולמעשה מעניק, מנגיש את המערכת המשפטית לנשים מהפריפריה. כשאני אומרת פריפריה, אני לא מתכוונת לאו דווקא לפריפריה גיאוגרפית, אלא פריפריה חברתית ופריפריה כלכלית. אז זה באמת קצת על מה שאנחנו עושות. יש לנו שלושה סניפים, אנחנו בחיפה, תל אביב ובר שבע. מוזמנים לפנות אלינו בשאלות, אם יש כאלה. אני באמת אתמקד היום בפרזנטציה קצת על המאבקים של הנשים הערביות בדואיות בנגב. אני אציג קצת היסטוריה אל מול כל התמורות והשינויים והמאבקים שבאמת זה יצר אצל אנשים בקהילה. אני מאמינה שיש פה אנשים שהם קצת יותר בקיאים במה שקורה פה מבחינה פוליטית, וחלקכם ייתכן שזה תחום שלא כל כך מוכר, אז אני אנסה לעבור בקצרה בלי להלאות אתכם בפרטים ההיסטוריים. אז אני בעצם אדון במהלך ההרצאה הזאת ואציג לכם את המאבק של הנשים הערביות בנגב בשני מישורים. הנשים הערביות ככלל הן קבוצה שקופה שכפופה לכמה מערכות דיכוי שונות. דבר ראשון, הן משתייכות למיעוט הלאומי אתני במדינת ישראל, המיעוט הערבי, והן סובלות מדיכוי נוסף בהיותן נשים בחברה פטריארכלית, שבה למעשה זו חברה גברית מאוד. וככה באמת, במהלך ההרצאה אנחנו אני אדגיש את הציר הזה, ואתם גם תוכלו להרגיש את זה יותר, את הציר הזה של המאבק והדיסוננסים בין שני התחומים, המאבק אל מול הממסד והמאבק אל מול החברה. וזה יבוא לידי ביטוי בכל תחומי החיים, ואנחנו תכף נפרט. אני אתן לכם תחילה קצת רקע על הנגב ועל מה ש... קצת רקע היסטורי. על מה שקרה פה בנגב, וזה ייתן לנו מושג ומסגרת כללית יותר להתפתחויות שאליהן הגענו היום. אז הקהילה הערבית הבדואית מהווה בעצם 33% מכלל האוכלוסיית הנגב, 200,000 נפשות. 40% מהקהילה חיים בכפרים הבלתי מוכרים, ואילו שאר ה-60% מתגוררים ביישובים ממשלתיים ש... הוקמו בתחילת שנות ה-70. זה הכפר הראשון שהוקם, זה היה בעצם תל שבע, זה היה ב-1968, וזה היה מתוך מדיניות ממשלתית של ריכוז הבדואים משטחי המחיה אל תוך יישובים קהילתיים מצומצמים, ובעצם כך צמצמו את כל שטחי המחיה המסורתיים של הקהילה הערבית בדואית. חשוב לציין שכאשר הכפרים האלו הוקמו, לא היה שום תכנון שהביא בחשבון את המאפיינים התרבותיים והמסורתיים של הקהילה. עד היום אנחנו, אם יזדמן לכם להיכנס לאחד הכפרים, אתם תראו שהכפרים בעצם סובלים מהזנחה מוחלטת. ההזנחה היא נגלית והיא גם כן סמויה, ואפשר לראות שהכפרים האלה פחות או יותר אינם תואמים את התרבות ואת החיים המסורתיים של הערבים הבדואים. היום אתם יכולים להיכנס לכפר, לראות מבנה ולידו אוהל, או לראות שטח מגרש פתוח שאין עליו בנייה ויש למעשה שם צון, גידולי צון. ולכן אנחנו רואים ביישובים האלה באמת לא הביאו בחשבון את האלמנט המסורתי של גידול ומרעה וחקלאות. ובעצם מה שאני רוצה להגיע אליו זה
הנקודה הבאה, שהסטיגמה או ייתכן הדעה שהרווחת היום זה, אוקיי, אז איירנו אותם, הבאנו אותם למודרניזציה, הם בעצם, אנחנו מפתחים אותם, מה רע? מהאוהל, לתוך העיר, לתוך היישוב, אז זהו שלא. בעצם המעבר הזה, הכפוי הזה, לתוך עיירות ולתוך יישובים, הביא להידרדרות, והביא למעשה למגוון בעיות שונות שמהן סובלות הכי הרבה אנשים. כלומר, הבעיות שאני הולכת לדבר עליהן הן בעיות שמאפיינות את כל הכפרים, ומאפיינות גם גברים וגם נשים, אבל מטבע הדברים, נשים הן שמשלמות את המחיר הכי כבד בהיותן נשים. אז למעשה, הנה, זאת השקופית שרציתי להגיע אליה. אז למעשה, בדיוק, השינוי החברתי או המעבר לחיי העיר אינו מעיד בהכרח על קדמה. ההנחה הזאת היא אינה מדויקת, והיא באה לידי ביטוי באופן הכי מובהק כאשר דנים באורחות החיים. אם בעבר אנשים יכלו ליהנות מחירויות מסוימות בשטח או בסביבת המגורים המסורתית, אני מדברת על חירויות כגון חופש תנועה, כגון תפקידים מסורתיים של מראה, גידול ועוד דוגמאות, אז היום הרי שהתפקידים האלה הצטמצמו. עם צמצום שטח המחיה ומעבר לתוך מגורים במבנים ובמגרשים, אז למעשה גם כן החירויות המעטות שמהן נהנו אנשים נגזלו, והם ששילמו את המחיר היותר כבד. בעבר היה להן תפקיד, הן היו שותפות לפרנסה, ואילו היום הן כבר לא יוצרות ותורמות משמעותית. היום הן הפכו להיות דמות צורחת ולא דמות שתורמת לתא המשפחתי. סיבה גם כן שמאוד קשורה לככה, נעוצה כמובן במדיניות הממשלתית, שאינה מתאימה את אורחות החיים לחיים המסורתיים של המשפחה. אין מקומות תעסוקה מספיקים בתוך הכפרים, בתוך היישובים, מה שמשאיר ומה שבעצם יוצר אחוזי אבטלה מאוד גבוהים אצל נשים בדואיות. אחוזי אבטלה יכולים להגיע עד ל-90% במקומות מסוימים. וזה גם כן נובע שוב פעם מכמה חסמים. החסם הפנימי של היות החברה חברה פטריארכלית, והחסם הממסדי של המדינה שמעיינת למעשה ליצור הזדמנויות תעסוקתיים שמושפעים מאורחות החיים ובעצם משתפים את הנשים בצורה יותר טובה בתעסוקה. אז חסמים חיצוניים שאנחנו יכולים למעשה להצביע עליהם זה היעדר תחבורה ציבורית. הדבר הכי טריוויאלי, הכי זמין, שצריך להיות בכל יישוב ובכל כפר, כפי שאנחנו מכירים אותו היום. בעצם הרבה כפרים, בעיקר הכפרים הבלתי מוכרים, אבל גם כן היישובים המוכרים, סובלים מהיעדר תחבורה ציבורית. חוסר ההנגשה הזאת מביא למעשה לחסימתה של האישה בתוך המתחם השבטי או המתחם של הכפר, וחוסם ממנה לצאת אפילו לסידורים הפשוטים ביותר, קופת חולים, מוסדות ממשלתיים, אוניברסיטה וכל דבר שאתם יכולים להעלות על עצמכם, להעלות על הדעת. אז למעשה זה חסם אחד שאנחנו מכשול רציני שמקשה על היציאה של אנשים לעבודה. אני רק אעביר פה את השקופיות, כי אני נראה לי שקצת רצתי עם הדיבור ולא... אוקיי? אז זה אחד החסמים שאני בעצם רוצה להצביע עליהם.
חסם נוסף זה מיעוט מסגרות רשמיות לטיפול בילדים. דבר שמונע באופן מובהק את ההזדמנות שלהן לצאת לשוק העבודה. היעדר מסגרות לילדים, לשים את הילדים בשעות היום בהן. וגם כשהאישה הערבייה הבדואית כן מוצאת ועוברת את כל החסמים הראשוניים האלה וכן מוצאת תעסוקה אם בתוך הכפר או מחוץ לכפר, אז אנחנו כבר נתקלים בבעיות אחרות. כגון תנאי העסקה שמנצלים את המעמד של האישה העובדת, בגלל שיש ביקוש כל כך גדול והיעדר הזדמנויות עבודה, אז למעשה נשים, בעיקר נשים ערביות, יוצאות לעבוד בתחום החקלאות. אז האישה צריכה לצאת ב-4 לפנות בוקר עם הקבלן לאיזושהי פינה חקלאית, לעשות את העבודה שלה ולקבל 15 שקל לשעה במקרה הטוב. וזה שוב פעם גם כן אינו משתלם וגם כן נצלני וכמובן מנוגד לכל חוקי העבודה והעסקה במדינה. בעיה נוספת שאנחנו יכולים גם לדון בה זה עיסוקים נשיים. אז אוקיי, היא תוכל לעבור את כל החסמים, חסמים של חינוך, חסמים של יציאה מהבית, חסמים של התמודדות מול הקהילה, ובסוף למצוא את עצמה ב-dead end job. ולמעשה למצוא את עצמה בעיסוק נשי, כגון הוראה, שבהיותו נשי הוא מתומחר לפי כך, ומתומחר באופן נמוך. כי הרי עיסוק נשי אינו שווה לעיסוק גברי. אז זה גם כן אחת הבעיות שאנחנו מתמודדים איתן אחרי שעוברים את כל המשוכות ואת כל המכשולים האלה בדרך. בעיה נוספת היא כמובן בעיית ההשכלה. השכלה נמוכה אצל נשים מהווה מכשול עיקרי להצטרפות נשים לשוק העבודה. ושוב פעם, כפי שאמרתי מקודם, אנחנו רואים פה את המתח בין המאבק מול הקהילה למאבק מול הממסד. אז צריך קודם כל לפתור את הבעיות הפנימיות בחברה. צריך מתוך החברה הזאת שבסופו של דבר האבא כן ירשה לבת שלו לצאת ולרכוש השכלה, אז ייתכן שאין לה בית ספר בקרבת מקום או אין לה הוסעות לבית ספר הקרוב, אז היא תיאלץ להישאר בבית. ושוב פעם אנחנו מדברים על המאבק בשתי הזירות. ובכדי לממש באמת את הפריבילגיה של לימודים במוסד אקדמי, אז היא צריכה לנהל את המאבקים האלה בכמה חזיתות, חזית הראשונה מול החברה עצמה וחזית שנייה שמתנהלת מול מערכת החינוך, שסובלת מקשיים ופערים מאוד גדולים אל מול מערכת ההשכלה בחברה הישראלית. קרה? היא סיימה בית ספר, אני לא אמרתי שיש 60% של נשירה בקרב בנות מבתי הספר ואחוזים מאוד עגומים של הצלחה במבחני הבגרויות. עברנו את המכשולים האלה, הצלחנו להגיע איכשהו לאוניברסיטה, מגיע חסמים נוספים של מבחן פסיכומטרי, שפה, הגבלת גיל וכמובן התאמות ותחרות אל מול הסטודנט היהודי שכמובן בא עם כישורים וכמובן יש לו פור כשאנחנו מדברים על השכלה בממסד אקדמי. וזה רק מעט מהדוגמאות שאני יכולה להציב פה כאשר אני מדברת על החינוך. תחום נוסף שאני כן רוצה לדבר עליו זה הזכויות החברתיות של הנשים הערביות הבדואיות. אנחנו, כמו שאמרתי, אני עובדת באיתך מעכי, ואנחנו פה בסניף יש לנו את מרכז האישה הבדואית, מרכז הזכויות לאישה הבדואית, ואנחנו מענקים סיוע משפטי פרטני בתיקים בעיקר של ביטוח לאומי וגמלאות של הבטחת הכנסה. הסטטוס של נשים ערביות בדואיות, בוא נגיד בקצרה שיש ככלל קיימת הפרדה בין נשים לגברים.
האישה היא אינה אישות עצמאית ואינה עומדת בפני עצמה ולעצמה, והיא בדרך כלל מהווה חלק אינטגרלי מהמשפחה. כלומר, היא נועדה לשבץ את המשבצת הגדולה יותר, המשבצת השבטית. וניקח את זה צעד קדימה, הילדים של בני הזוג שייכים ככלל לאב ולא לאימא לפי הדת השרעית. ולכן, אם היה וקרה שמתגלה סכסוך בין בני הזוג והאישה מעוניינת, או בן הזוג, האישה בדרך כלל מעוניינת להיפרד, מתגלה דילמה פה. אם אני הולכת ומתגרשת, אז הילדים שלי אוטומטית יעברו לחזקת האבא. עכשיו, איך זה מתקשר לנושא שלנו? הרי שהרבה נשים שמגיעות אלינו הן נשים שחיות במסגרת נישואין שהיא פוליגמית, ריבוי נישואין. ועל אף הסברה שאנחנו מסתכלים על זה, אישה שנייה או אישה שלישית, הרבה מהזוגות, בעצם הרבה מבנות הזוג הן בנות זוג שנזנחו על ידי בן הזוג שלהן, על ידי הבעל שלהן, ונאלצות לחיות במתחם השבטי בכדי לשמור על הזכויות שלהן. כלומר, אם היא תעזוב את המתחם השבטי, היא מוותרת על הילדים. אם היא מתגרשת, היא צריכה לוותר על הילדים. אם היא תובעת מזונות, לא יהיה טוב. גם כן, או שהוא ייקח לה את הילדים, או שלמעשה יפעיל לחצים כאלה ואחרים עליה. ופה אנחנו באמת מנסים לספר את הסיפור הזה, סיפור שהוא לא מובן מאליו ולא מוכר בקרב החברה הישראלית, ואף לא בערכאות המשפטיות. אנחנו מגיעים הרבה פעמים לבתי המשפט ומגוללים את הסיפור הזה, וכמו מנטרה אנחנו חוזרים על זה באמת, שלהשמיע את הסיפור, להשמיע את הקולות, להשמיע את הדברים האלה שאינם מושמעים לרוב בזירות הציבוריות ובזירות המשפטיות והקהילתיות ובקרב מקבלי ההחלטות. אז שני המוסדות העיקריים והמרכזיים בתחום הרווחה זה למעשה המוסד לביטוח לאומי, שמעניק קצבת הבטחת הכנסה, ומשרד הרווחה ומחלקות הרווחה במועצות המקומיות. המוסד לביטוח לאומי נועד לספק רשת ביטחון אחרונה לחסרי הכנסה, וזה מתבטא על ידי הענקת גמלת הבטחת הכנסה. עכשיו, אנחנו יודעים שעל פי החוק הפלילי, יש ענישה פלילית למי שניסה ליותר מאישה אחת. נקפוץ לביטוח לאומי. הביטוח לאומי היום מעניק גמלאות הבטחת הכנסה למה שקרוי משפחה מורחבת. כלומר, לגבר שנשוי לשתיים או יותר. וזו גם צורה, זו גם דרך של הביטוח לאומי לשלם הבטחת הכנסה, גמלת הבטחת הכנסה שהיא מופחתת. ברגע שהוא מכיר באישה כמי ששייכת למשפחה המורחבת ולא כנפרדת, אז למעשה הגמלה שלה מצטמצמת, ולמעשה ככה הוא חוסך לעצמו הרבה כספים בשנה. ומי שיוצא מופסד מזה כמובן הן הנשים שמקבלות אלפי שקלים בודדים, זה בדרך כלל 2,000 שקל, שאינן מספיקים לרוב לגידול משפחה וילדים, בעיקר כאשר אנחנו מדברים על נשים שהן נטושות. זה ברור או שאני, ייתכן שאני מדברת פה במושגים שהם לא כל כך מוכרים לרוב ואני נסחפתי. יש למישהו שאלות? כן, בטח. כמה, באיזה שיעור יש נישואים פוליגמיים? העניין הוא שאין רישום, אוקיי? הרי זו עבירה על החוק, רישום במשרד הפנים לא יהיה לך, אבל הערכות הן שכשליש מהקהילה זה נישואים פוליגמיים. שיש מהגברים. מה הצדקות הנפוצות שעולות מתוך החברה?
תראה, זה קשור מאוד כמובן למסורת ולתרבות ו... אבל גם אנחנו צריכים לזכור שזה מקבל אישוש או חיזוק בדת, אוקיי? למרות שאני יכולה להגיד דבר כזה, שהחברה הבדואית בכלל, הערבית הבדואית, ככלל היא אינה חברה דתית, אוקיי? היא חברה מסורתית, היא חברה שכן מאמינה במנהגים, אבל מאז שהחל צמצום והתפוררות של החוקים השבטיים, למעשה נוצר צורך בתחליף, אוקיי? והייתה למעשה חזרה לדת מאז ריכוז האוכלוסייה הבדואית לתוך הכפרים, ויותר ויותר אחוזים הפכו, כלומר יש עלייה משמעותית באנשים שחזרו בתשובה, בוא נגיד, אוקיי? אז זה למעשה בא לספק צורך שהיה וכבר לא קיים. אז זה מגמה שמתחזקת? זו מגמה שמתחזקת. הניסויים הפוליגמיים, אני לא יכולה להגיד לך אם זו מגמה שמתחזקת, כי באמת אין רישומים, אין סטטיסטיקות, אין מדגמים שבודקים את זה. אבל אני יכולה להעיד שכן, ממה שאני רואה בחברה, דווקא לא בהכרח, לא בהכרח. אני אישית איני חשה שיש עלייה בניסויים הפוליגמיים. אבל כן צריך להבין את זה על רקע, על רקע התמורות והשינויים והמדיניות שגם כן קרתה, שגרמה לקהילה לחזור ולהשתמש בדת כמוקד של, שמסדיר חוקים ונורמות ואת חיי היום יום. היום גם כן אנשים משתמשות בדת בכדי לממש את החירויות שלהן. כלומר, אישה היום שרוצה, נערה שרוצה לצאת היום ללמוד באוניברסיטה, יודעת שיותר קל לה אם היא תשים מטפחת על הראש. זה ייצור מצב של פחות שאלות, של פחות סיבוכים. וזה באמת משהו שנשמע בשיח. כלומר, הדעת מאפשרת יותר מרחב פעולה. וזה הנימוק ששמעתי יותר מפעם אחת מצד נערות ונשים ערביות. רצית לשאול משהו? אני יכולה להתייחס? כן. לפי התשמות שלי, לפחות שכל הנושא של הנישואים הפוליטיים, הם הכי פחות באים במקום דתי. נכון. בחברה הזאת. בכלל הדת הוא לא ממש מאפשר לגברים... יש תנאים. כן, אז יש תנאים מיוחדים, אחד, שתיים, שלוש, שהדת... לא, אם אני תיארתי ככה, זה ממש לא הייתה הכוונה שלי. אני מסכימה איתך. אמרתי שזה באופן מסורתי היה הרבה יותר נהוג בעבר. זה משהו שהיה בעבר ובאמת נמשך איתנו עד היום. כי הרי מאוד קשה לנתק חינוך והשפעות מסורתיות מהעבר שלנו על חיי היום יום. אבל כן, אבל אני כן קושרת בוא נגיד את ההנמקה ללמה מותר להתחתן יותר מאישה בנורמה הדתית. עכשיו נכון שעל פי הדת זה כבר נתון לפרשנות של מי מפרש את הדת לטובתו ולא לטובתו. יש תנאים, צריכה להיות אישה צייתנית, צריכה, אני לא אמנה אותם, לא משנה, אני גם לא מומחית בדת איסלאמית, ככה שאני לא אכנס לשם, אבל כמובן שיש תנאים שבוא נגיד לרוב לא מתקיימים אצל רוב, אצל מי שבוחר להתחתן בנישואים שניים ושלישיים. וזה למעשה באמת ככה, נקודה טובה. כן. יש לך נתונים כמה לומדות מנשים בדואיות לומדות במכללה, למשל את קיי הייתי, לפי כשאני שומע באוניברסיטה, אני רואה שם כמויות גדולות מאוד. נכון. שרואים את זה כשיש תנועה של סטודנטים
החוצה, רואים את זה. האם יש לך נתונים על כמות של האלה שם? ומה הפרופורציה של הנשים האלו מבחינה ההשכלה שהן מציגות לעומת הגברים הבדואים? ההרגשה שלי שלמעשה נשים בדואיות הרבה יותר משכילות מאשר אותם הגברים, וזה חייב להשפיע על שינוי החברתי. אני נפגשתי עם חלק, זה היה במוסד קהילתי ברעת, אני שמע, לפני כמה שנים, ודיברתי עם המנהלת. המנהלת אמרה לי שהיא נאלצה לעזוב הבעלה הראשון, וגם היה איזה חבר אחר שלי, ופשוט כדי התעקשה להמשיך לנהל את המוסד הזה, זה היה בשבילה דבר חשוב יותר מאשר חיי המשפחה. אז הם דברים מוזרים. אוקיי, אז יפה אמרת. דבר ראשון, יש כן גידול במספר האחוזים ומספר מקבלות ההשכלה, וזה בעיקר, הצבעת יפה, מכללת קיי אמרת, זה לא במקרה שהרבה נשים בוחרות לעסוק בהוראה ובטיפול וכסייעות. שוב פעם, אנחנו חוזרים לאותה סוגיה של מקצועות נשים ומה כן מתאפשר, מה כן מותאם גם כן לניהול חיי משפחה וגם כן לעסוק בשביל להביא לפרנסת המשפחה. לי אישית אין נתונים, אבל כמובן שאני בטוחה שזה זמין וניתן לעלות על נתונים. דבר נוסף, לגבי מי שניהלה את המתנ"ס, אתה אמרת שהיא נאלצה לעזוב את הנישואים שלה בגלל שהיא, מה, התחרתה על מקום עבודה. זה גם כן מחיר אישי שנשים נאלצות לשלם בגלל ההחלטות שלהן של לשבור את המוסכמות ולסרב להיכנס למשבצת הזאת של הגבר ש... אולי הוא כן רצה, לא יודעת, אני לא יודעת מה סיפור חיים אישי שלה, אבל אנחנו כן רואים שיש מחירים אישיים. נכון, נשים חזקות לרוב. יש לך נתונים סטטיסטיים? לא, אין מחקר. לי אישית אין, אבל אני בטוחה שניתן למצוא איפשהו נתונים אישיים. כן. חשיפה אישית, לפחות, אם אני חושב שחומשת כבר על השנים כאן, במגזר הבדואי, אני יכול קצת לתת לך תמונה, לפחות לך התפלגות של סחרים בקהילות כאן, זה כמעט 8-2, בוא נגיד, 80% כמעט בנות אצלי בקבוצות. בוא נגיד שהמגמה קצת מתחילה להשתנות בשנה שנתיים האחרונות, אני רואה יותר סחרים אצלי בקבוצות, ואולי זה מצביע על המגמה שהבנים גם הולכים להבין שאולי גם להם מגיע הזכות גם לרכוש את הלימודים האלה. אבל מצד שני, המכללת קיי, לפחות מה שאני רואה, המצב שם, או בכלל כל המכללות שנמצאות כאן, זה סוג של לימודים אקדמיים בזול. זה לא בדיוק לימודים אקדמיים שהם באמת עונים על הרמה של האוניברסיטה. ובסוף, הבנות שכן מצליחות להגיע לאוניברסיטה, והלימודים האקדמיים האמיתיים, הקשים, שאפשר לראות, הן מעטות מאוד, עדיין, עם כל המגבלות שתיארת אותן קודם. אז זה בדיוק אחד החסמים שאנחנו דיברנו עליהם, חסמים שמציבות המסגרות האקדמיות, ובאמת אנשים יפנו למקום שמאפשר להן ללמוד בהן ולא מציב חסמים בפניהם. וכן, יש עלייה מבחינת גברים, עם זה אני כן מסכימה, גם כן במקצועות ההוראה, שיש מתחילה להיות עלייה משמעותית במורים גברים במוסדות החינוך, ולא רק אצל נשים. זה ככה דבר שהוא נכון, הערה שהיא מאוד נכונה. דבר נוסף שרציתי ככה לפני שאנחנו נסיים, שרציתי באמת להצביע על התפתחות גם כן של ארגוני נשים מקומיים שזיהו את הפוטנציאל של העסקת נשים על ידי בעצם שימוש בכלים המסורתיים. היום אנחנו רואים כל מיני עמותות, עמותה של אריגה, עמותה של רקמה, עמותה של
הכנת צמחי מרפא וסבונים ממינרלים טבעיים, ובאמת נשים התחילו להבין את הפוטנציאל הטמון בכישורים המסורתיים שלהן, ולתמחר את זה, ובאמת להתחיל לפרנס את המשפחה דרך כחג, וכמובן גם כן דרך מימון של עסקים קטנים. היום אנחנו רואים כל מיני ארגונים שנותנים מקדמות וכספים התחלתיים על מנת להקים עסקים קטנים, ואנחנו רואים שבאמת העסקים האלה פורחים ומתחילים לאט לאט, כמו פטריות, באמת להתפתח. גם כן נשים שמוכרות מתוך הבית, בהתחלה זה הופך למדף באיזה חדר, אחר כך לשולחנות שלמים, ומקצה לזה אפילו חדר, לחנות שמתמחרת את המוצרים שלה. אז ככה, זה דבר שכבר העמותות שמו עליו את העין, ויש כאן טביעת אצבע ומעורבות מאוד שמתחילה באמת לצבור תאוצה מבחינת התעסוקה. זירות שאנחנו פחות רואים השתלבות בהן זה הזירות הפוליטיות, שזה לצערי עדיין מאוד מאוד בחיתולים. איננו רואות השתתפות של נשים בבחירות המקומיות, במועצות המקומיות. תשובה חלקית ניתן לתת לזה בעקבות, שזה נגרם בעקבות הצבעה שהיא משפחתית, שהיא שבטית. זה דבר אחד, אבל לא רק שבטית, אלא שהיא גם גברית. כלומר, לא מצביעים, לא רק שמצביעים למשפחה מסוימת, מצביעים לגברים מסוימים. ולאט לאט יותר אנחנו רואים יותר נשים שמתחילות להיות מעורבות בפוליטיקה ובסדרי היום החברתיים ובאג'נדות, והן מעורבות יותר מבעבר, אבל הן עדיין נדחקות לשוליים כי אין להן ייצוג במרחב הציבורי. אז זו זירה אחת שאנחנו כן רואים את הנשים נהדרות ממנה. דבר נוסף, אני רוצה גם לשתף אתכם בדילמה שגם כן עולה אצלנו כעמותה, וזה באמת שאלת הייצוג. אנחנו זה בעיקר דילמה שעולה אצל ארגוני נשים פמיניסטיים, כי אנחנו תמיד שואלות, האם אנחנו במקום נכון, האם אנחנו באמת יכולות לייצג את האישה ההיא? אפילו אני, שאני בתור עורך הדין ערבייה בדואית, אני כבר במקום פריבילגי, אולי בעבר לא הייתי, אבל היום אני כבר במקום פריבילגי שאני כבר לא יכולה להשמיע סיפורים וקולות של אישה בדואית סטנדרטית מכפר מוכר או מכפר בלתי מוכר. ובאמת שאלת הייצוג עולה כל הזמן בשיח. האם אני באמת יכולה לייצג נשים, האם אני לא יכולה לייצג נשים, מי אני, מי סמני לכזאת. ורוב הפעילות שאנחנו כן עושות, למשל ההתנגדות לתוכנית פראוור, הוגשה בשיתוף ארגוני הנשים. אז בעצם אנחנו רואים פה גם שהפעילות המשפטית היא בשיתוף של הקהילה ובשיתוף הנשים שכן פעילות. כמו כן, היה לנו את סיפור הרצח שלצערנו קרה לפני שבוע, סיפור הרצח של נערה בת 15 מהכפר תל שבע, שנרצחה ככל הנראה על מה שנקרא כבוד המשפחה. תופעה שצריך להביא לחיסולה מיידי. ובאופן כללי אני כן יכולה להגיד שאלימות בקהילה אצלנו היא עדיין במידה רבה טאבו, ולא מדברים על כך. כלומר, מה שנעשה בתוך המשפחה נשאר בתוך המשפחה, ונשים רבות באמת מפחדות לדווח על האלימות, מחשש לתגובה מצד הבעל, מצד המשפחה, וגם כן בגלל שאין מענה אפקטיבי מצד הרשויות במדינה. שבוע שעבר נערה שנרצחה, כן ידעו למשל על הסיפור שלה, על המקרה שלה, הרווחה יצא לה
לילדה בת 15 וחצי לא לחזור למשפחה, ובכך למעשה פטרה את עצמה מכל אחריות. ברור הוא שבמקרה הזה יש להטיל אחריות מוחלטת על מוסדות המדינה, אבל מעבר לכך, המנגנונים שהיום בעצם ניתנים לנשים הסובלות מאלימות הם מנגנונים שלא לוקחים בחשבון את המאפיינים התרבותיים, ובעצם למשל קריטריונים לקבלה למקלט רק מעל, רק במספר מסוים של ילדים, אם יש לך יותר משלושה ילדים את לא יכולה להיכנס למקלט. ברור הוא שזה פוסל כמעט חצי, אם לא שלושת רבעי מהנשים בקהילה הערבית הבדואית. עניין של נגישות, עניין של שפה, במשטרה אין אפילו דובר ערבי שיכול לתחקר את האישה, כלומר לא ניתן מענה, עד עכשיו היו פעילים מתנדבים שתרגמו את העדויות של נשים לעברית, מה שהוביל להרבה תסבוכות. אם זה היה מישהו למשל שהוא מתנדב מהקהילה והוא היה מזהה את האישה, אז אתם יכולות לתאר לעצמכן, אתם יכולים לתאר לעצמכן לאן זה היה כבר מוביל, לזה שהייתה מושכת את התלונה שלה, ובעצם בכך פותרים את הנושא. וגם כן שרוב התלונות שכן מוגשות בסופו של יום נסגרות, חוסר ראיות, לא טיפול בתיק, בסופו של דבר רוב התיקים נסגר, וזה גם כן משהו שאנחנו מטפלים בו ומנסים ללוות את ההליך המשפטי ואת ההליך החקירתי הפלילי אל מול המשטרה. כלומר, אני באמת הבאתי את מגוון של תחומים ש ניסיתי באמת להבליט את הדיסוננסים ואת המתח בין הזירה של מאבק מול הקהילה למאבק מול הממסד. ואני אשמח אם יהיו עוד שאלות, ואם לא אז אנחנו נסיים להיום.